אני הגעתי לקורס במטרה הראשונה, סוף סוף לרדת במשקל ולהגיע למשקל היעד, ולהפסיק להתעסק בזה. אני בוגרת תואר ראשון בחינוך גופני, אני עושה ספורט, ואני אוכלת בריא, אבל אין, משהו חסר. ובאתי בתקווה למצוא את המזור, את השקט הזה, להגיע לנחלה, להפסיק להיות מוטרדת. הפחתה של הביקורת העצמית, לראות את היש. יגאל הוא בחור מיוחד, אדם מיוחד, בן אדם עם ערכים מאוד מאוד מיוחדים, עם ערכים מאוד מאוד גבוהים. צורת ההוראה שלה היא מאוד מסודרת, מתוכננת. בעל חוש הומור מדהים, הוא יודע מה קורה בראש של המחור, בראש של מי שמתעסק. הוא פשוט אומר את המילים שעוברות לנו בראש, וזה פשוט כל פעם גרם לי לחייך. כמה זה נכון, הוא לקח אותנו ממש מסע שלם, מהלחץ הזה של ההתחלה למקום שקט, זה ממש מסע מדהים. זה כלים שלוקחתי איתי לכל תחום בחיים, וזה בדיוק מה שחיפשתי. כל מי שמתעסק בנושא של משקל, או רוצה להגיע לשקט ולהפסיק להתעסק, זה הדבר. אני חושבת שזה בגדר קורס חובה לילדים, נערות, מבוגרים, מי שרוצה שקט זה.